ערב טוב, אני תומר רזניק, סגן יושב ראש ההסתדרות, נשוי לענת, אבא למיכאל, ואני מאוד מאוד שמח להיות איתכם כאן הערב באשדוד. בחודשים האחרונים למדנו כולנו דברים שלא ידענו על עצמנו ועל המדינה שלנו. מאז שהושבעה הממשלה, ובפרט מאז שהכריז שר המשפטים יריב לוין על מה שהוא כינה השלב הראשון ברפורמה המשפטית, אנחנו עדים לדבר שלא חשבנו שנראה אותו אי פעם בישראל. ממשלה שנבחרה ברוב דמוקרטי וחותרת תחת הדמוקרטיה עצמה. ממשלה שמשתמשת בכוח של החוק כדי ליצור מצב בו במקום שישלטו מכוח החוק, החוק היחיד שיהיה הוא שלטון הכוח. מי שיש לו רוב, ירמוס. מי שינצח, ידרוס. איזונים, בלמים, זכויות אדם, הכל הפקר לרוב קואליציוני מזדמן. בושה! בושה! ומה עוד למדנו? למדנו להכיר את פורום קהלת, ארגון מסוכן, קיצוני, שמאמין בקפיטליזם כלכלי חזירי לצד לאומנות דתית קנאית. ארגון אשר חדר בשנים האחרונות לכל רקמה בריאה במוסדות השלטון שלנו, ושרקח שיקוי רעיל שמכיל שילוב של אינטרס אישי לחמוק מאימת הדין, לאומנות משיחית, קנאות דתית וליברטריאניזם כלכלי קיצוני שמאיים להרעיל את המדינה שלנו שכולנו כל כך כל כך אוהבים. לנו באיגודי העובדים, פורום קהלת הוא לא שם חדש. אנחנו נלחמים בניסיונות שלו לקדם מדיניות כלכלית קיצונית שכוללת הפרטה של כל מה שזז, פגיעה בזכות ההתאגדות, פגיעה בזכות השביתה ובכל חוקי העבודה אשר מנסים לתת קצת הגנה לאדם העובד. זה לא סוד, חלקים גדולים מציבור העובדים ומוועדי העובדים תמכו במפלגות שהקימו את הממשלה הנוכחית. רבים מהם דווקא נמצאים כאן איתנו ומתנגדים היום למהפכה המשטרית ונמצאים בכל ההפגנות. אחרים, גם הם רבים, צריך להיות הוגן, מחזיקים בדעה הפוכה. להם, חבריי, אחיי ואחיותיי בלב ובנפש, במאבק להגנת האדם העובד, אני אומר, החרב שמונפת מעל ראשו של בית המשפט העליון תגיע גם לבית הדין לעבודה. שלטון שרוצה להסיר מעליו כל מכשול של התנגדות לא יעצור כאשר יגיע לאיגודי העובדים. כי בלי דמוקרטיה גם לא יהיו זכויות עובדים. לכם. לכם, לחבריי למחאה, אחיי ואחיותיי בלב ובנפש, במאבק להצלת הדמוקרטיה הישראלית, אני אומר, המאבק להצלת הדמוקרטיה לא יכול להיגמר בבתי המשפט. הוא חייב להמשיך גם בתור בבתי החולים, בלשכות האבטלה, כי דמוקרטיה לא יכול להתקיים לאורך זמן במציאות של פערים חברתיים קיצוניים. אתה לא יכול לדרוש דמוקרטיה במדינה ולדכא התארגנות עובדים במפעל שאתה מנהל. דמוקרטיה, חברות וחברים, נובעת מעיקרון פשוט אחד. שוויון. שוויון. ולסיום, אני רוצה לומר שלמדנו דבר אחד נוסף. יחד יש לנו כוח. כשהציבור שמאמין בשוויון ובצדק יוצא להילחם על נשמת אפה של הדמוקרטיה, הוא יכול גם לנצח. הקרב אומנם יהיה ארוך והוא עוד לא נגמר, אבל עם נחישות
ועם סולידריות, אני בטוח, אנחנו ננצח. אני רוצה להזמין לבמה את כל מובילי המחאה והדוברים. אני רוצה להזמין את חיה כהן, לאון הקריש,